תסתכלו על זה. פריים אחד, שבריר שנייה שקפה בזמן מתוך סדרת טלוויזיה. על פניו זה נראה אקראי לחלוטין, אבל מה אם אני אגיד לכם שבתוך כל הפיקסלים והנתונים האלה מסתתר סדר מתמטי מדויק? היום אנחנו צוללים עמוק לתוך ניתוח באמת יוצא דופן של פריים בודד מהסדרה נמלטים, כדי לראות מה מסתתר מתחת לפני השטח. אז זאת השאלה הגדולה שעומדת במרכז הניתוח הזה. האם יכול להיות שצילום מסך, רגע שנבחר לכאורה באופן לגמרי שרירותי, יכול להכיל איזשהו מבנה מתמטי סדור, כמעט מתוכנן? זו טענה די מדהימה, ובדיוק אותה אנחנו הולכים לבדוק היום, צעד אחר צעד. הסיפור שלנו מתחיל, תראו, בשנת 2019. ב-14 בפברואר נלקח צילום מסך אחד. במשך שנים הוא סתם שכב שם, קובץ דיגיטלי כמו מיליונים אחרים. אבל אז, קפיצה קדימה לשנת 2025. המחבר של הניתוח הזה חוזר לאותו צילום מסך ישן, והפעם הוא מגיע עם זכוכית מגדלת מתמטית. הוא שואל את עצמו, האם כל מה שאני רואה פה זה סתם רעש אקראי, או שיש פה תבנית נסתרת? אוקיי, אז איך בכלל מתחילים לחקור דבר כזה? כדי להבין את המתודולוגיה, אנחנו חייבים קודם כל לעשות הפרדה מאוד ברורה. אנחנו נדבר פה על שני סוגים שונים לגמרי של מספרים, וההבדל ביניהם הוא קריטי. מצד אחד, יש לנו את מה שנקרא הנתונים הגולמיים. זה כל מה שכל אחד מאיתנו יכול לראות בפריים עצמו. השעה שמופיעה, הכתובית, התאריך, כל פרט קטן. מצד שני, ופה זה נהיה מעניין, ישנם מה שהמחבר מכנה עוגנים אישיים. אלו מספרים שהוא הגדיר מראש, עוד לפני שהתחיל לחשב, מספרים שיש להם משמעות אישית עבורו. הם בעצם המטרות. והנה אותם עוגנים, תראו כמה הם אישיים. יש לנו את 58, שזה מספר הדירה שלו. יש את 292, הערך בגימטריה של שם המשפחה שלו. יש את 612, הערך של שמו המלא. ויש גם את 116, שזה פשוט 58 ועוד 58. אלו המטרות. כל הניתוח יבדוק שאלה אחת פשוטה. האם הנתונים האקראיים מהפריים יכולים איכשהו להוביל אותנו בדיוק למספרים האלה? רק כדי שניישר קו, המחבר משתמש בכלי שנקרא גימטריה. זו שיטה פשוטה שבה כל אות מקבלת ערך מספרי. ככה הוא יכול לקחת מילים מהפריים, כמו הכתובית או שם הסדרה, ולהפוך אותן למספרים שאיתם אפשר לעשות חישובים. אוקיי, ועכשיו בואו נצלול לתוך חומרי הגלם. זאת רשימת המכולת שלנו. כל פיסת מידע גולמית שהוצאה מהפריים הבודד הזה. תראו, יש פה הכל. הזמן על המסך 11:11, שהופך למספר 11:11. אורך הפרק 32 דקות ו-58 שניות, הופך ל-32:58. הערך הגימטרי של המשפט שמופיע בכתובית הוא 1876. שם הסדרה נמלטים הוא 179. כותרת הפרק 1891. אפילו המיקום והתאריך חומרו למספרים 1450 או 2861. אלו אבני הבניין שלנו. טוב, אז יש לנו את נתוני הקלט ויש לנו את מספרי המטרה. עכשיו מתחיל החלק המרכזי, הלב של כל הניתוח הזה, שרשרת של 6 חישובים מתמטיים. אנחנו נעקוב אחריהם עכשיו אחד-אחד, צעד אחר צעד, ונראה לאן כל אחד מהם לוקח אותנו. חישוב ראשון, הוא מתמקד בכתובית שעל המסך, שהערך שלה, כזכור, הוא 1876. שלב ראשון, לוקחים את שנת הניתוח 2025 ומחסרים את ערך המשפט. מקבלים 149. שלב שני, עושים את אותו הדבר עם שנת הצילום 2019 ומקבלים 143. שלב שלישי ואחרון, מחברים את שתי התוצאות, 149 ועוד 143, ובום, 292. פגיעה מדויקת בעוגן הראשון, שם המשפחה. צירוף מקרים, אולי. בואו נבדוק את החישוב השני. הפעם, שימו לב, משתמשים בנתונים אחרים לגמרי מהפריים, חותמות הזמן ושם הסדרה. מחברים את הזמן ואת אורך הפרק, מחסרים מהתוצאה את שתי השנים ואת ערך שם הסדרה, מקבלים 146. מכפילים את זה ב2, ומה התוצאה? שוב, בדיוק 292. זאת כבר פעם שנייה, מדרך שונה לחלוטין. והתבנית הזאת רק הולכת ומתחזקת. חישוב שלישי. הפעם, נקודת המוצא היא כותרת הפרק. שוב, מחסרים את הערך שלה משתי השנים, מחברים את התוצאות, מקבלים 262. עכשיו, מהמספר הזה, מחסרים את אחד העוגונים האחרים, 116, מקבלים 146. מכפילים ב2, והתוצאה הסופית, אתם כבר מנחשים, בפעם השלישית ברציפות, 292. עכשיו, בחישוב הרביעי, אנחנו עושים סוויץ'. הפעם הניתוח מתמקד בנתוני המיקום והתאריך מהפריים. מחברים אותם
מחסרים את אורך הפרק, ואז, מהתוצאה הסופית הזאת, מחסרים את השעה שעל המסך. מה מקבלים בסוף? 58. פגיעה בול בעוגן השני שהגדרנו. מספר אדירה. האם גם ל-58 נגיע יותר מפעם אחת? ובכן, בחישוב החמישי, שלוקח מסלול נפרד לחלוטין ומשתמש באורך הפרק והשנים, אחרי כמה שלבים מתמטיים שכוללים גם שימוש בעוגנים האחרים, התוצאה הסופית היא שוב 58. זה פשוט קורה שוב. הגענו לחישוב השישי והאחרון. וכאן נכנס משתנה חדש, הפעם מתוך עלילת הסדרה עצמה. השם של הגיבור, מייקל סקופילד, שהערך הגימטרי שלו הוא 480. כשלוקחים את המספר הזה ומכניסים אותו למשוואה שמתבססת על תוצאה מהחישוב הקודם, זה מוביל אותנו ישירות לעוגן האחרון שעדיין לא פגענו בו, 612, הערך של שמו המלא של המחבר. הפאזל הושלם. אז בואו נעצור רגע ונסתכל על התמונה הגדולה. מה ראינו פה בעצם? ראינו 6 חישובים שונים שכל אחד מהם השתמש בחלקים אחרים של המידע הגולמי מהפריים. ולמרות זאת, הם לא התפזרו לכל עבר, אלא פגעו שוב ושוב באותה קבוצה קטנה של מספרי מטרה. המחבר טוען שזו לא התנהגות אקראית, זו תבנית. הגרף הזה פשוט מראה לנו את זה שחור על גבי לבן. במקום 6 תוצאות אקראיות ומפוזרות, קיבלנו התקבצות מדהימה. 3 נתיבים שונים הובילו למספר 292, 2 נתיבים שונים הובילו ל-58, ונתיב אחד הוביל ל-612. כל 6 החישובים, בלי יוצא מן הכלל, הסתיימו באחד משלושת העוגנים האישיים שהוגדרו מראש. וכאן אנחנו מגיעים לטענה המרכזית של המחבר, במילותיו שלו, מתקבל דפוס שמתנהג כמו מערכת סגורה, ולא כמו אקראיות. מה זה אומר מערכת סגורה? זה אומר שהנתונים האלה, שלכאורה לא קשורים אחד לשני, מתנהגים כאילו הם חלק מאותה מערכת, כאילו הם יודעים אחד על השני, ופועלים יחד כדי להגיע לאותן תוצאות מדויקות. אבל מסתבר שזה עוד לא הסוף. לפי המחבר, הניתוח המדהים הזה שראינו עכשיו הוא רק קצה הקרחון. הוא טוען שזו בסך הכל חתיכה אחת מתוך פאזל עצום, ושיש עד התכנסויות וקשרים כאלה שמחכים להתגלות. וזה משאיר אותנו עם שאלה פתוחה. מה אנחנו רואים פה בעצם? האם זו הוכחה לסדר נסתר, מבנה מתמטי שחבוי בתוך הרעש של המציאות? או שאולי זו פשוט דוגמה מורכבת ויפהפייה לאופן שבו אנחנו יכולים למצוא תבניות כמעט בכל מקום, אם רק נחפש מספיק טוב. הניתוח מציג את הנתונים, אבל את המסקנה הוא משאיר לכל אחד מאיתנו.